מכירה את אמא שלי ים מהחוג הקידו לטף, אני שנייה. שלום, חמודה. אני רגע צריך לשלוח טלפון לספק שלי, אחי. ויש לי לבן. בוא נעשה יצירה. רוצה להיות הבובה שלי? עכשיו נשתה תה. וואו, איזה חמודים ושיחקתם יפה, זה מקסים. לא, זה פשוט נהדר. האמת שמחר יש לנו את החתונה של בדודה שלך. וואי, יש מצב שאתה בא לעשות לנו בייביסיטר? כן,